יום ירושלים, המחלקה לתרבות יהודית באשקלון לקחה את זה צעד אחד ארוך קדימה. אנחנו עם רכב מיוחד, עם מסך לדים, מגיעים עם מוזיקה ארץ ישראלית של ירושלים ומגיעים לכל בתי הספר פה בעיר אשקלון. ועם זה אנחנו יוצאים איתם למסע מופלא בדרך אל הכותל. עבודת יומם הולכים ותינוקות של בית רבם עם הילקוט שעל גבם ובידיהם כמה אלפי ההדס פורחים. פתאום זה בא ומתבהר ולעצמי אני אומר לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי, זה לא אשקלון, זה ירושלים. לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. מחלוני אני כל התשובות נכונים הוא מתחבא בעננים הרחוקים. אני שומע מכונה המנגינה הנכונה שמתגלגלת בחוצות ובשלטים, אבל פתאום זה מתבהר ולעצמי אני אומר לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. אני מרגישה ששמתי את הפתק, התרגשתי מאוד, ומה שביקשתי זה שיגמר המלחמה ושכל החטופים יחזרו. כולם יחזרו הביתה, נחכה להם למטה, הלוואי נדע בשורות טובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שישרפו המלחמות. עם ישראל חי, אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים. עם ישראל חי, בעליות בירידות גם בשעות הכי קשות. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו? כי אין לנו עוד מדינה. תעשה שלום בינינו, שמור על ילדינו, כי לא אבדה האמונה. עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל חי. אור ארצי נחלתנו, לא תיפול כעת רוחנו, מסביב ברזל של חרבות. ויונה תפרוס כנפיים, התקווה בת שנות 2000, עוד נצא לשיר ברחובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שישרפו המלחמות.